להפריע. הוא לא הזכיר את המילה ראש ממשלה. אבל הוא לא אמר ראש ממשלה. ראשון, חקירות רגישות מתנהלות באופן סמוי, לפעמים שנה, שנה וחצי, ואיש לא שומע מילה. אתם יודעים למה? כי רק המשטרה יודעת עליהם, ורק פרקליט המדינה יודע עליהם, ורק היועץ המשפטי לממשלה יודע עליהם. אז אף מילה לא יוצאת החוצה. מרגע שישנו מגע עם הנחקר הראשון, אנחנו בזירה חדשה. הנחקרים משוחחים ביניהם באמצעות התקשורת, מפני שאסור להם לדבר האחד עם השני. ולכן באמצעות עורכי הדין הם מדליפים לתקשורת כדי שהנחקר השני ישמע מה הם אמרו. הנחקרים מגחיכים את תכני החקירה באחד לפה. לא נעים לומר על מה אתה נחקר, אתה מגחיך את הנושא שעליו אתה נחקר, כדי שציבורית כרגע זה לא ישפיע עליך לשלילה. מישהו רצה להראות שהמשטרה מדליפה,